נניח שמחר בבוקר אתם מתעוררים בגוף שתמיד רציתם. בלי דיאטה, בלי זריקות, בלי מאבק. האם באותו רגע גם הביקורת העצמית נעלמת? האם פתאום אתם שלמים עם עצמכם? אני לא בטוחה. כי הרבה פעמים הסבל שלנו לא נובע רק מהגוף, אלא ממערכת היחסים שלנו עם עצמנו. וכשאין קבלה עצמית, המרדף לא באמת נגמר. הוא רק מחליף יעד. פעם זה המשקל, אחר כך הבטן, אחר כך הקמטים, ואחר כך משהו אחר. אולי הבעיה מעולם לא הייתה רק הגוף. אולי הבעיה הייתה האמונה שמשהו בנו חייב תיקון, כדי שנהיה ראויים לאהבה, לשייכות או לשקט. התרבות מלמדת אותנו איך לשנות את הגוף, פחות איך לחיות בשלום עם עצמנו. ולכן השאלה בעיניי היא לא רק איך אני משנה את הגוף שלי, אלא מה יקרה אם אפסיק להאמין שהגוף שלי הוא הבעיה. כי יכול להיות שהחופש שאנחנו מחפשים לא נמצא בעוד כמה קילוגרמים פחות. יכול להיות שהוא מתחיל ברגע שבו אנחנו מפסיקים לרדוף אחרי הגרסה המושלמת של עצמנו ופוגשים את מי שאנחנו כבר עכשיו.